כששואלים אותך מה זה קו הזינוק, מה את עונה? אוקיי, אני אף פעם לא מצליחה באמת להסביר מה זה. פרויקט למנהיגות, לטיפוח דור העתיד בקרב מנהיגים. לא יודע, מחרבש משהו חכם. אני לא יודעת איך להסביר את זה. דבר ראשון אני מגמגם, כי אני לא יודע איך להגיד את זה. ואז משהו, תוכנית מנהיגות של דור העתיד. זה מה שאני זוכר מהם. מה משפט השנה שלך? המשפט של תומר בסמינר, שאנחנו כמו לימונים, משהו כזה, אני לא זוכר. משפט השנה שלי, החיים הם כמו לימונים. חיים כמו לימונדה, ללא ספק. איך את חושבת שתראי בשנת 2023? זקנה. אני כזה יותר מבוגר, עם זקן, משהו מכובד כזה, פרסט קלאס. חטוב עיניים. אולי אני מנהיג של משהו, של תוכנית. איך הרגשת שזרקו אותך באמצע המדבר בסמינר? תספר על זה. וואו, היה קר, היה מאוד קר, הרבה דברים ניסו לטפס עליי, הרבה דברים קצו אותי, הרבה דברים נגעו בי, זה לא נהיה כל כך. אבל חוץ מזה היה מאוד כיף, כי אין הרבה הזדמנויות לישון לבד בלילה, בחוץ, בקור. לא ידעתי מה לעשות, לא ידעתי איפה אני. ולמרות שזה היה קצת עקרבים וקוצים, והייתה לי אבן בטוסיק. מה הדבר האהוב עליך במפגשים? אוכל, אבל מעבר לאוכל, בעיקר האוכל. הבורקסים. לשמוע, ללמוד, לראות את החברים. היה מדהים וכיף והיה לי